טוב, בגלל ששכחתי את הכרטיס של הרומא, אני שם טיפ. אז היום אין לי מה שיש לי, זה 10, 20, חצי שקל ועוד שקל, כמה זה? שקל 70. אז זה אומר ששקל 70 יהיה לכם היום מזל טוב. לא, אגורה, אבל אם כל לקוח ישים פה שקל 70 היום, אז אתם תהיו מיליו, נכון, מגרוש לגרוש, נכון, הנה הוא חדש. אני שמתי שקל 70 כי אין לי כסף, שכחתי את הכרטיס של הרומא בבית. אה, באמת? אם השיער שלך צבוע ככה, זה אומר ש... זה מרד הנאומי. בגלל שזה מחובר, אתה עדיף שאני אציא את זה, נכון? מה הקשר? לא פתחתי את זה. תסתכל עליי שאתה אומר את זה. הוא מתבייש. מה ביקשתי ממנו? ארבע. הוא הוריד זה יפה, למה? כי זה דבוק אחד השני. אני אעשה, יש לי פיפול למה. תגיד, אנחנו לא נתקדם היום? לא. לא נעבור את הוועדה? לא לי יעשה, לא לי בוא. בסוף אני אבוא לעבוד פה. מה, מעלית זה הרבה זמן. מה אכפת לך? אתה צריך את המעלית, מה אכפת לך? אני לא תחתק, מה אכפת לך? תחתק את המעלית וזה עושה למטה.